באמת סופר קול, והנה אני מתפתח ליבשה. הלחצן ענן שליד זה יכול לגרום לו לשנות, אבל קודם כל אראה לכם את הגרפים. אלו הגרפים, והתחלתי בתור טורף ועליתי לאוכל קול, והגרף הבא לא ידע. אוקיי, שיניתי את הדמות שלי והיא לא יצאה גרועה כל כך. אבל מה שכן, אני רוצה להשיג עוד DNA כדי להעמיד אותה, שהיא תראה קצת יותר כמו בן אדם. שואלים אותי אם אני רוצה את זה? כן. אוקיי, חזרתי, הייתה פרסומת פשוט, ואני צבע בכן, והזכר צריך לשבת, תסתכלו. זה הכן. אוקיי. והמשך שהתפתח לנו המוח להכי גדול, אז נוכל לעשות דברים. אוקיי, אז מה שאני יודע זו ההתפתחות הראשונה. הנה מין חדש, בשבילנו בני אדם. נצטרך לצוד אחד בשביל 100 DNA ומלא כסף שיהיה לנו מוח. אוקיי, בואו נתראה. אוקיי, אז חזרתי ועכשיו להעמידות. אוקיי, גמרתי לי את כל ה-DNA ואני לא הולך להסתפר. יש הרבה בשר במורה וצמחים, אז לא אקבל על זה DNA. והנה התמונה החדש שלי. כך נראה. אוקיי, אנחנו יונקים כל ביס שווה יותר התפתחות. אוקיי, אז היא ימצא מקל. אוקיי, הוא גילה שהמקל יכול בעצם להרוג, אז בפרק הבא אנחנו נצא לעשות מטרות. הבנתם איך הם החיים ההתחלתיים ביבשה, אז יאללה ביי.